שלום לכולם, הילה סבונים טבעיים. בסרטון הזה אני אדגים איך משתמשים בסבון לניקוי כללי. בעצם בסרטון הזה אני אסביר איך רוחצים איתו כלים. אז זה הסבון, סבוניה מעץ. יש פה ליפה הטבעית, שאפשר גם לזרוק אותה לקומפוסט, וליפה רגילה. טוב, השימוש הוא פשוט. מרטיבים, קצת סחטתי את זה. עכשיו טוענים את הליפה בסבון. רואים? יופי. יש לי פה קצת כלים שצברתי בשביל הסרטון. עכשיו אפשר להוסיף טיפה מים. אני רוצה שתראו איך זה מקציף. הסבון הזה מיועד לניקוי, הוא לא מיועד לרחצה, ולכן, טוב, הנה פה יש כלי עם הרבה שומן, ולכן בגלל שהוא לא מיועד לרחצה, הוא יותר אגרסיבי מסבון רגיל. הוספתי לו קצת לחויות בשביל לשמור על אור הידיים. הוא עשוי מחומרים 100% טבעיים וטבעוניים. הנה רגע, יש פה אתגר, לא יודעת אם רואים את זה מלוכלך, לא רואים כל כך במצלמה שזה מלוכלך. תראו, עוד לא הטענתי בעוד סבון, מאוד חסכוני. עוד קצת מים. אוקיי, בואו נוריד את השחור הזה פה. רגע, תראו איך זה נשטף בקלות. צחור כשלג. אני אוהבת דברים טבעיים שבאמת עושים את העבודה ולא מאלצים אותנו לעשות התאמות. ברגע שרואים שזה קצת פחות סבוני, מתאינים את זה בעוד קצת. טיפה מים, אופסה, סליחה, טיפה מים. רגע. עוד טיפה מים, הנה גם זה מלוכלך מאוד. עכשיו הסבון הזה הוא מתאים גם לאור רגיש, כי אין בו שום דבר שעושה אלרגיות. זה הסיר, המכסה של הסיר בישול של הסבון, אגב הוא עשוי בשיטה החמה. אין בו מה שעושה אלרגיות כאמור, אבל אם האור שלכם מאוד רגיש ליובש, אז כמובן שעדיף לעבוד עם כפפות, כי זה, עוד פעם, זה לא סבון שבנוי כמו סבון טבעי רגיל. זה לא סבון שכמו סבון טבעי רגיל, מבחינה הזאת, סבון טבעי רגיל, הוא מיועד להשאיר שכבת הגנה על האור, יש לו תפקידים אחרים, זה היה עם הרבה שומן בפנים. תראו, אני בקושי השתמשתי בסבון. עכשיו, הוא קשה כמו אבן. קשה, מרוכז מאוד, יספיק להרבה זמן. טוב, תשאלו אותי, אני כבר יודעת. הנה, יש פה עוד את המכסה הזה. כשאתם תשאלו אותי לכמה זה מספיק, חישובים כספיים וכאלה. הנה, יש פה כמה... אני אעשה לכם הערכה פרועה, אוקיי? בערך כמו בקבוק של סבון נוזלי עם כימיקלים, אם לא יותר. לא מדדתי בדיוק. טוב. עכשיו אני אראה לכם איך הוא נשטף בקלות. סבון טבעי רגיל הוא לא מתאים כי הוא משאיר שומן על ה... על ה, על ה... בעצם עושה את העבודה שלו להשאיר שכבת שומן, ואז הוא משאיר שומן על הכלים, זה לא טוב. זה נשטף לגמרי מהר ולא משאיר את השומן הזה. פשוט סבון שמיועד לניקיון. הנה, זה המכסה עם הרבה שומן שהיה עליו. נשארו פה עוד קצת, נעבור עליהם. אתם רואים, אני פעמיים בסך הכל הטענתי את זה בסבון.
הסבון הזה הוא כמובן אפס פסולת, כי לא משתמשים בבקבוקים, אבל זה אפס פסולת בלי להתפשר על הנוחות. האמת, עד לפני, אני הצרתי אותו בגלל ביקוש של הלקוחות שלי. ביקשו ממני, בסוף נכנעתי. וכשהשתמשתי בו בפעם הראשונה אמרתי, זהו, גם אני מחליפה לזה. זה אפילו יותר נוח מלהשתמש בסבון רגיל. טוב, בוא נעשה ניסיון עם הליפה. אני אישית לא מתחברת. זה לא מספיק טוען בסבון, אני לא... קשה לעבוד איתה, קשה. פה יש כן פשרה. הנה, מתאינים אותה בסבון. אתם רואים, זה קצת קשה. אני לא אומרת שזה בלתי אפשרי, הנה, יש סבון, אבל זה קצת קשה. קצת יותר קשה. אפשרי, אפשרי למי ש... אם אתם מוצאים ספוג שהוא לגמרי מתקלה לגמרי, אין בו סיבי ניילון ממוחזרים או משהו, אני אשמח אם תיידעו אותי שנמכר בארץ. אני חוזרת עוד פעם על אותם כלים בשביל ההדגמה של הליפה. בסדר, היא עושה את העבודה, אבל זה קצת פחות נוח מהליפה הזאת. אוקיי, לא שמתי בו ריח, כי הריח גם ככה לא נשאר על הכלים וגם לא על הכביסה. ריח מלאכותי אולי, וזה ריח מלאכותי זה מאוד לא בריא, אחד הגורמים העיקריים זה רעל בקיצור, ואחד הגורמים העיקריים לרגישויות. הנה, איזה יופי, זה יצא נקי. היה מלא שומן, מזגתי בו שמנים. עכשיו, שמנים אטריים הם נדיפים יותר מריח מלאכותי, הם לא יישארו על הכביסה, הם אולי ישאירו קצת ניחוח נעים שהם תוך כדי ההכנה של תוך כדי הרחיצה של הכלים וניקיונות אחרים, לא יישאר על הרצפה, לא יישאר על הכביסה. ומצאתי לנכון שעם היכרות מעמיקה של הלקוחות שלי, שהם לא ירצו לשלם עוד כסף יקר על ריח של סבון שמיועד סך הכל לניקוי. אוף, זה משהו אחר. אני אגב את הידיים ואני אראה לכם, הידיים לא התייבשו לי. כמובן זה לא סבון טבעי רגיל לגוף, זה עדיין קצת גס. זה התפקיד שלו. אתם תשתמשו ותמצאו לנכון אם אתם רוצים כפפות או לא, עניין של העדפה אישית. אז אין בו ריח. אפשר להוסיף שמנים אטריים, אפשר גם את הבלוק הזה להשקיע במים איכשהו, או לגרד בפומפייה. אתם רואים, עשיתי פה גירוד, אני לא יודעת אם אפשר לראות במצלמה שעשיתי פה גירוד, בשביל לבדוק שזה באמת ניתן לגירוד. אפשר להשקיע אותו במים, הוא לא נמס מהר, אבל לא עולה 24 שעות, אפשר להשקיע אותו, אני יודעת מה, איזה שעה, תעשו ניסוי, ואז עם המים האלה לשטוף את הכלים, או להשתמש לספונג'ה, או כל המתכונים שאתם עושים, ה-DIY לניקוי שצריך מה שנקרא סבון קסטילי. לא ניכנס להסבר מה זה סבון קסטילי עכשיו, יש הרבה מיתוסים בעניין, אבל זה יכול בהחלט לשמש את המטרה בכל מה שקשור לניקוי. ואם ראיתם, ובטח ראיתם, את המתכונים עם בורקס וסודה לשטיפה שעושים איתם אבקה למכונה, ורק חסר המרכיב של הסבון לגרד אותו, זה מצוין למטרה הזאת, כי הוא לא שומני כמו סבון טבעי רגיל. סבון ניקוי, סבון מיועד לניקוי כללי, all purpose soap. אז תודה לכל מי שרכש את זה עד עכשיו, ואני מקווה שתיהנו, תשאירו לי תגובות, נתפתח ונצמח עם זה ביחד. ביי.